ערב טוב. בעוד מספר דקות נתחיל בטקס. אנא תפסו מקומותיכם. חופשי, מסדר. לעליית מפקד, גף פלדה כחולה, רב סרן אבי ארוש, בליווי מפקד גף מטוסים מכנף 15, רב סרן יעקב בן שושן, ומפקד גף אוהד, רב סרן לירן מסורי. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. לעליית הכוחות, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. במקום, דרוך. שמאל, ימין, שמאל. קדימה, צעד. שמאל, ימין, שמאל. מסדר, חוצה, פנה. המסדר יפתח שורותיו. פתח שורות צעד. אחת, אחת, סגור. המסדר יישר שורותיו לימין עם רווחים. לימין ישר. לחזית שוב. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. לעליית חוליית הדגלנים, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. במקום, דרוך. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. קדימה, צעד. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. בסוף
כשזה נגמר, יש סיבה לכל דבר. לבד בתוך עולם זהות, אני חושב איך שהזמן יכול לעבור, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, אני בא ללמוד מה שטוב ולחיות, להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום הפעם הראשונה. אני כאן לא מתבטא יותר. אני מתכבדת להזמין את ממלא מקום ראש עיריית כפר סבא, מר צביקה צרפתי, לשאת דברים. ורד אסולין, מנהלת בית הספר תיכון אורט שפירא, צוות בית הספר, מפקדים יקרים, הורים, סבים, סבתות, אורחים, וחשובים ביותר היום, שוחרים ושוחרות יקרים. אני שמח שנפל בחלקי להיות וליטול חלק בערב חשוב זה. ערב מיוחד, ערב פתיחת השנה, בו אתם מתחילים את דרככם כצעירים שמתכננים את עתידכם החינוכי והמקצועי בחיל האוויר. זוהי תוכנית מרשימה ביותר, הפועלת כבר מספר שנים, וכל מי שנבחר ללמוד בתוכנית הזו הם הטובים ביותר. ואתם נבחרתם מתוך מספר רב של מועמדים לקחת חלק במסלול בו אתם נדרשים להתמודד עם אתגרים מקצועיים לא פשוטים, אבל עם יתרון והכנה לצה"ל, ובוגרי המסלול מגיעים לצבא כאשר יש להם ידע וניסיון שמביאים אותם להשתלב ביחידות השונות והמגוונות של חיל האוויר. אני מתכבדת להזמין את רכז מגמת אלקטרוניקה, מר צביקה רוזנשטיין, לשאת דברים. מנהלת בית הספר גברת ורד אסולין, ממלא מקום ראש עיריית כפר סבא, מפקדי חיל האוויר, מחנכי הכיתות, מפקדת השלוחה זיו פינקו, צוות השלוחה, צוות בית הספר, הורים יקרים, תלמידים יקרים. אתם הגיבורים והכוכבים שלנו היום, וכאלו תהיו בשלוש השנים הקרובות. החלטתכם להצטרף למסלול אינה החלטה פשוטה, והיא גם אינה החלטה קלה. משמעות ההחלטה היא הצורך ללבוש מדים של חיל האוויר ולהישמע לכללי משמעת בסיסיים. האומנם זוהי המשמעות העיקרית? במוצאי יום הכיפורים, אך לפני יומיים, שודרה בטלוויזיה תוכנית המתעדת בצורה נפלאה את הניצחון הכל כך ייחודי של חיל האוויר במלחמת ששת הימים. חיל האוויר שלנו איננו חיל ככל החילות האחרים. מרים כחלון, אלכס גובורקוב, ולדיסלב סוקולוב ובר אליאס. לטובה, ליום הבא אני נשבע, במחשבות, בהרגשות, בכוונות אני נשבע. היו ימים יעלו ויבואו שוחרים, אורי אוחיון, הילה יגיל והמצמדר. לגלות סודות בסתר, להדיר את צבח הקשר,
כשהלב בך נצבט מכל חיוך, מכל מבט אתה נזהר, אתה יודע וחוץ ממך איש לא שומע פוסע בין הדקויות הריני נשבע לנצור אמונים למכללה הטכנולוגית של חיל האוויר, בית הספר אורט שפירא כפר סבא, לקבל על עצמי את חוקיו ולנהוג לאור ערכי החיל המאופיינים במקצוענות, דייקנות, מסירות ויושר. אני מקבל על עצמי למלא בכבוד את תפקידי וליישם בבוא העת את כישוריי לטובת החיל והמדינה. אני מכיר באחריות המוטלת עליי כשוחר במכללה הטכנולוגית של חיל האוויר, בית הספר אורט שפירא, ותמיד אדבק בעקרונות אלה למען קידום החיל ולמען כבוד השוחר. אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. לשירת התקווה, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. הקהל מתבקש לקום. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. הקהל מתבקש לשבת. תם טקס השבעת השוחרים לשנת הלימודים תשע"ח. 5, 4, 3, 2, 1. כוכבים בעוף גבוה ממרחק העננים אפשר לשמוע איך פורסים מכאן כנפיים וטסים לעבר שנות 2000. יאללה, שתי שורות. כל שכבת י' בואו שנייה פה באמצע של הדגל.